בתפקיד נראה לעין. תפקיד נראה לעין. נראה כמו ראית אותה. מוכנים או לא? כן. איזה לחץ. בוא נקווה לטוב. תשים, פליי, אפשר? תשים עליה. אומייגאד. בוקר טוב. וואי, צריך להגיד לבעל הדירה שיתקן את הברז. למרות שעם הכסף שאנחנו משלמים לו, אולי תתקן הצעה. קוראי, נתגרתי. עם כיסוי ראש. בוא, אני אעזור לך. שוב לומד את הכל הלילה. אני חושבת שקודם כל זה נראה קצת שונה, כי אנחנו כאילו נוגעים אחד בשנייה חופשית כזה, וזה משהו שלא קרה בעונות קודמות. נכון. בכלל, בעונה ראשונה גם לא הסתכלנו בקושי אחד על השנייה. אתה משחק עם פרטנרית, אבל זה לדבר לקיר. כן. מדהים. היי, איך זאת? היום יש לדבורי פגישה ראשונה עם דוד ישראל. עברנו מהבית של הרב שגרנו בו לבית חדש, שנינו ודבורי, שהיא נדחפת. זה כבר היה מוזר, ויש לי כיסוי ראש. לי זה מאוד מוזר. או, זה הפרטים הקטנים תפסו לי את העין בסטירה. כן, זה היה לי קשה. זה הכיסוי ראש, זה... ממש, מוזר לי לראות את זה. גם את הפאה מוזר לי לראות, עוד יותר את הכיסוי ראש. את חושבת שככה זה גם לנשים דתיות? אני בטוחה, כי אני חושבת ש... נראה לי פשוט לכל אחד זה קצת שונה לראות את עצמה כל החיים בצורה מסוימת ופתאום עם משהו אחר. כאילו זה טיפה שונה לי גם כי אני רגילה לחני עם קוקו. אני הייתי עם פאה בעונה ראשונה. מה שקרה זה שהתחלנו לצלם באמצע חודש יולי ובתחילת אוגוסט אני התגייסתי. כי אני הייתי בן 18. אני זוכרת. ואת מפעמית? אני זוכרת, מה זה משנה? אבל אני זוכרת. היה לך איזה כמה שנים טובות מעליי. עידו, מה זה משנה? 26. די. די אז. די, למה? ואז גם הגיע כזה, כאילו הרווחתי כל יום, בסוף יום טיפול פנים. זאת אומרת, טובה, יושב, קצת קרמים בפנים, להירגע, להגיע הביתה ורגוע. בדוק אני אעשה לך טיפול פנים כל לילה.